שמי ליאוניד קלמנוביץ', אני בן 50 וגר בבאר שבע. אני במפעל 10 שנים. מפעל מייצר גיר וסיד כחומר גלם למפעלים אחרים, חשמל, חקלאות, תעשיית מזון, איכות הסביבה. אני מנהל החזקה במפעל. אני דואג שכל המערכות יעבדו טוב כדי לספק את החומר האיכותי ביותר ללקוחות שלנו. אני אוהב לתת פתרונות טובים כדי לקדם מפעל קדימה, לתכנן, לסרטט דברים שאף אחד לא עשה לפניי. עכשיו אנחנו בונים תנור חדש כדי להכפיל כושר ייצור שלנו. אנשים לא יודעים, אבל כמעט בכל מוצר יש את הגיר או סיד, בקבוקי שתייה, במזון, בדשנים. אני במקור מאוקראינה, עבדתי במכרה פחם, בתפקיד דומה, מנהל החזקה. היה קשה לעבוד במכרה פחם, וקשה ומסוכן. היה חם מאוד, אין לשהו. תנאי עבודה אחרים, כאן יותר נעים, ואנשים טובים יותר.